מה עושים פה? יש לנו את זה. איזה חזק. זה המצלמה ששמים, תעשו בלגן, תעשו בלגן. אבל איך אתה מצלם? זה התחת רמי. איך אתה מצלם אותך? מה נסיעה? זה גם מצלם. תיזהרי, זה מצלם. טוב, יאללה, בוא נצלם. למה זה המצלמה של הבלגן שלא רואים אותה? אבל אני חייבת... זה המצלמה שמצלם את הכל. רגע, אני רוצה תמונה עם לימור. תראי אותה לצלם פה. מה אתם צלות עם זה? רגע. אני מצלמה. אחי, תזריקי. כן, הכי טוב. עכשיו זה מצלם את כולם, כל מי שנכנס? תראי איזה בלגן, מצלמים את כל מי שנכנס. יאללה. מה? שירה, תרקים אותה מצלמה מאיפה נפגש. רגע, עכשיו לא רואים אותה, אבל היא מבקשת. זה משהו האופניים שלו. נכון. חבל שאי אפשר לראות. לראות מה מצלמים. אולי עדיף. מי בא? מה זה? תראו את חבורת הנמרות! תעשו בלגן למצלמה? למה אתם בשוק? תעשו בלגן. מצלמה, בלגן, אוקיי. שלום! חיבוקים! גם אתם עליהם! היי, היי! מה העניינים? מה קורה? איזה יפה! רגע, איזה קטע יש לנו נמרות לא הבנתי? כן, איזה קטע? הופה, יש להם הפתעה. הופה! הופה! אנחנו במטה! סיגל, לוי, נכון? איזה לוי? בוא נעשה כזה. כן, על הפרצוף שלי. זה מצלם. אני לא רואה מה מצלם אפילו. רגע. תהיה רואים מה גם מה עם זה? זה מצלם. זה מצלם. מה, כל הזמן מצלם? הוא שם את זה לאופניים. ועם אקסטרי. יו, אדיר, זה חוץ לבי שמדליקים את זה לדרך מה איתי? לא נראה לי, אנחנו זה אצל אבא. יאללה, נופרי, בואי לתמונה. איזה בעל? אוף, תודה. תודה. שחר, אמא שלי תכף תגיע, צריכה להכניס אותה. אז תחזיר לה... לא רואים שיש צוואר בכלל. אין צוואר. נראה שחיים שם? שרון? תקרא. קצת אחראית. היי! בילבי. אני לא רואה, היא לא מזהה אף אחד, סליחה מכולם. אני רואה פשטה.